اه وديوت عيني خد مكانته ده. دي البي اوف، دي البي اوف بتاع اوكتوب. مخان قول עוד פעם מול! תראה, תראה, זה יופי, אני הולך למות, אבל חמש קולם! תראה, אני מזיין אותו! כן, תראה, תראה, תראה. חמש. אחי! קדימה, ילדים, ילדים שלי באו לעולם הזה. זה הבייבק, זה הבייבק, יאללה, דייבק, קדימה, ניצחנו, קדימה. עונה, אני הייתי מוזיין פה, אני... בעיקרון, לכו טרון, הייתי אומר לכם, אבל... כן, לא, לא.